שאתם עומדים לראות הוא הסרטון הכי טוב שצולם אי פעם, על פי התסריט הכי טוב בכל הזמנים. כל החרטא המגניב של הזה. היה זה יום בהיר, אבל אפל מאוד, אבל לא כל כך. הזה יצא מהבית שלו, שהיה ישן, אבל מגניב, עם פוסטרים של כל מיני גיבורים פעולה מפורסמים שהזה מאוד מאוד אהב. אז זה הלך לעבודה. העבודה של הזה היא להרוג בחורים רעים וגם את הבוסים הסופר חזקים שלהם. הזה הרגיע בכוונה לאזור מפחיד ומסוכן שהשלטונים לא נתן להיכנס אליו בהוראה מפורששת של ראש הממשלה. הזה הלך והלך והלך, ואז הוא הלך קצת וראה את הדבר הראשון שהוא ראה והוא הבחין בו. הדבר שהזה ראה היה הבוס הראשון שהוא היה חזק אבל לא כל כך. אז זה קפץ מהקמ"ש לאוויר ועשה תרגיל מיוחד של קקדה והרג את הבוס בראש, אבל הבוס לא מת. הוא היה בלי ראש. אז זה אמר, בוס רשע, נגמר הזמן שבו אתה היית מציק לכל מיני אנשים מסכנים ברחוב, עכשיו אתה הולך לאכול אותם ולמות. אז זה חייך את החיוך המגניב שלו, והבוס לא פחד ממנו אפילו שחיוך מגניב שלו, כי בדרך כלל חיוך מגניב מפחיד בוסים רעים, אבל רק את הבוסים הפחות רעים ברמה אחד. הבוס הרביץ את הפרצוף של הזה, אבל הזה התכופף והבוס פספס את הזה. אז זה יגיד, פספסת אותי בוס מרושע, אתה לא יודע להרביץ. הבוס התכונן למתכפכפתו הסופר אקסטרה מקסימום סופר חזקה, והזה ניצל את זה והתקדם מאחורי הראש של הבוס ולחש לו באוזן ואמר, תנחש מי זה בוס רשע? והבוס מאוד הופתע כי הוא חשב שהוא התכונן למתקפה, אבל פתאום הזה היה מאחוריו. בוס צחק כי הוא תכנן את זה ולא הופתע. ידעתי שתתגנב ואני לא אשים לב לזה, אז אני יודע שאתה מאחוריי כי אתה לא מלפניי. ולכן הבוס הכין קוד סופר רעיל על הגב שלו, שמי שמתגנב מאחוריו בגב הוא רעל מאוד. אז זהו רעל מאוד. אבל הבוס לא ידע שלפני זה הזה ידע מה הבוס ידע, ולכן הזריק תרופת קסמים שעשתה שהוא לא יועל וירגיש עדיין טוב. אז זה הרגיש עדיין טוב. ואז הבוס הסתובב ואמר, עכשיו אני הולך להרביץ אותך בביצים. אז זה כי אני יודע שזה מאוד כואב. אבל הזה ידע גם שזה מאוד כואב ולבש מגן ביצים, וכשהבוס הרביץ את הזה בביצים אז הוא כאב ביד, כי היד שלו כאב על מגן ביצים שהיה עשוי מחומר חזק שהיה טוב נגד מכות בביצים. אז זה צחק בקול של צחוק, אתה לא יכול להתמשמש ביד שלך כי היא כואבת. בוס מתמושמש? אז אני אשתמש ביד השנייה שלי, למרות שהרגת את היד הראשונה שלי, ואז הבוס התחיל לפצלח את הזה בחוזק חזק מאוד, והזה עמד למות. הוא אמר, אני עומד למות, אבל אני מת שמח, כי אני הזה. אבל זה לא היה הסוף, כי הזה לא מת. אז זה קם, הוציא סכין, ונתן לבוס מכה שלימד אותו המורה שלו לחשבון והבנת המספר, וחצה את הבוס לשלושה חלקים שווים. אבל נשמע קול של דבק, ונהיה סלוטייפ, והזה ראה איך הבוס הדביק את עצמו לשלם. ובגלל שהבוס הרע ידע להדביק טוב, הוא לקח את הראש שלו והדביק גם אותו למקום של הראש בגוף. ואז הבוס הרע רצה לברוח, אבל הוא לא יכל, כי הוא היה עם ראש מודבק ולא היה לו חוש כיוון, והבוס הרע התנדש בעמוד עם הראש שלו, ומת, והגוף שלו נפל. אני גיבור, אני הצלתי את רחוב, עכשיו אנשים ברחוב אוהבים אותי, כי אני הצלתי חיים של אנשים ברחוב. והזה היה גיבור ברחוב. ואז נשמעה צעקה, אז זה הסתכל לכיוון צעקה וראה דבר מפחיד ואפילו מאוד מפחיד שקצת הפחיד אותו. וזהו. השמך יבוא.